ושי, מישה יוסיס פלייס, והיום אנחנו עושות 5 DIY'ים שכל בת צריכה לדעת. כן, הסרטון היום במיוחד הוא לבנות, אבל גם אתם בנים יכולים לצפות בו. כמובן, אז בלי יותר חבירות, בואו נתחיל! השרשרת מסתבכת לך בתיק? אז כן, הנה DIY ממש חמוד שתוכלי להשתמש בו. פשוט מה שאת צריכה זה שרשרת שלך, קש ומספריים תצטרכי. את פשוט צריכה להשחיל את השרשרת אל תוך הקש ולגזור את הקש, תרגישי בנוח כדי שזה ייכנס ויהיה טוב. אז זהו, זה מוכן. הכלבר שלך ממש כמו כולם, את רוצה משהו שיבלוט ויהיה הכי חמוד? אז הנה DIY קטן והכי פשוט, שפשוט מוציאים את המפנים של העט, כמו שרואים בסרטון, ושמים עליו וואשי טייפ בצבע מתאים. אחר כך גוזרים לפי האורך ומדביקים. וזהו, מכניסים חזרה ויש לכם עט מקושט. הסיכות שלך מתפזרות בתיק? אז הנה DIY ממש חמוד עם סיכות סבתא או כל דבר שתצטרכי, גומיות וקופסת טיק טק. אז מה שאת צריכה לקלף את המדבקה ופשוט לשים את כל הגומיות, הסיכות בתוך הקופסה, וזהו, זה ממש חמוד ושומר וזה מוכן. הרק שלך לא נפתח? אז הנה DIY ממש פשוט, שגם אני לא האמנתי שהוא יעבוד. אז לוקחים בסך הכל גומייה משרדית ומלפפים על הלק, כמו שאתם רואים בסרטון. אחר כך פשוט תסובבו, כאילו תנסו לפתוח את הלק, וזה פשוט ייפתח ממש בקלות. אתם אוכלות הרבה ממתקים ואתם זורקות את העטיפות לפח? אז רגע, חכו, אל תזרקו. אפשר לעשות מהם מגן DIY ממש מגניב. אתם פשוט לוקחות את העטיפות וגוזרות ופשוט תצפו בזה. לא לשכוח לנקות את העטיפות של הממתקים מהשמן, כי אתם לא רוצות שהטלפון שלכם יהיה בשמן. תמקמו את החטיפים איפה שאתן רוצות, איפה שלדעתכם זה יצא יפה, ותראו, כמו שאנחנו עושות בסרטון. כמו שאתן רואות, אנחנו הוספנו קצת חטיפים, וזהו. יצא ממש יפה. איזה מפגר. אוקיי, די, בואי נעשה. כן. כן, שהשיער נופל לך, זה טוב. תצאי כבר.